זמן טוב והכל טוב. שמח לראות פה את כולכם. אבל ביחס לפנים החדשות, השיעור הזה נכון שהוא מבחינת המיקום שלו הוא חדש, אבל מבחינת הזמן שלו הוא המשך. ואני חושב שאלה שלא מכירים את השיעור מתחילת ספר הכוזרי, אני חושב, זאת אומרת, חבל לי על הזמן שלהם. זאת אומרת, זה טעות בגישה. זה פשוט, אנחנו עומדים להמשיך פה את סדרת השיעורים שאנחנו כבר העברנו במשך שנה, אמנם במקום אחר, אבל עם רוב הפנים שנמצאים פה, שהם אינם חדשות, אז אני מניח שהם השתתפו, היו איתנו. והשיעור באמת מיועד להם. ולכל מי שרוצה להצטרף, גם ברוך יהיה, אבל אם משלים את החסר, אני מתכוון לקפוץ פה על הסוס באמצע הדערה. יש רוכבים מדופלמים שמסוגלים לעשות את זה, אבל בדרך כלל שוברים את הראש. ואני פשוט חס על הזמן ועל הראש שלכם. אז תפעילו את הראש שלכם, תחליטו מה שאתם רוצים. לא אומר לכם פשוט קומו ביצור, אבל בוא נגיד ככה, השיעור הזה אתם עורכים רצויים, השיעור הבא, מי שלא למד את כל השיעורים עד השיעור הזה, מתבקש לא להיכנס. ויש הקלטות ואפשר, ומישהו הקלטות ארוך בשבילו, התקשר אליי למייל, או בין החבר'ה מסתובב, הדפים האלה שהם כולם, כל השיעורים זה רק הכרה של הדפים האלה, שמחה, אין לכל מי, כל מי שרוצה, מי שהתקשר אליי במייל, מי ש... בין החבר'ה יש, נכון? אז תלמדו את זה מהדפים, אבל... טוב, אז איפה היינו? אנחנו בסיוון פ"ח, נכון. כן, אמר הכוזרי, הנה מי ששומע דבריכם כי אלוקים דיבר עם קהלכם וכתב לכם דוחות זולת וזולת זה, יש לו הצדקה אם ייחס לכם דעת ההגשמה, וגם לכם יש הצדקה, הואיל ואין תחייה לאלה המעמדות הגדולים הנכבדים הגלויים, יש לסלוח לכם על שליחיכם את היקש והעיון השכלי. בזאת נפתחת סוגיה חדשה, כדרכו של רבנו לשלשל שמועה משמועה, מסוגיה לסוגיה. הנושא הוא הגשמה, אי ייחוס גשמות לאלוהים. אז כן, אז עוד פעם, אמר הכוזרי, השומע את דבריכם, כי אלוהים דיבר עם המונחה, כמו שראינו בסעיף פיזיים, ולא רק דיבר עם המונחה, אלא כמו שאתה מספר לי, שהיה לכם כ-900 שנה, במשך תקופת הנבואה כולה, היה לכם משכן שבתוכו ארון, שבתוכו לוחות, שכתבם השם ונתן אותן לכם, למשה. אז כאלוהים דיבר עם המונחים, כי כתב לכם לוחות וכדומה, יש לו הצדקה לייחס לכם את דעת ההגשמה. אמנם גם לכם ישנה הצדקה, וקשה לבוא אליכם בטענות, כי לא ניתן להכחיש את המעמדים הגדולים הנכבדים והגלויים האלה, ויש לסלוח לכם על השלחתכם כאן את ההיקש ההגיוני והעיון השכלי. כלומר, אומר המלך, לפי דבריכם על הלוחות ושמעת הדיבור הממשי, אין להשים את שיבינו שלא יחם וגשמי. או
לכל הפחות גם גשמי. אמנם גם אתכם אין להשאים וכו', כי כפי שהסברת לי, זה הכל לא רציונלי, נכון? זה מה שאמרת לי בסעיפים הקודמים, בסעיף הקודם, שזה לא הולך פה לפי הרציונליות, זה הולך לפי המציאות. המציאות היא לא רציונלית, זה עובדתי. אך אם זה כך, אם זה כך, זה כך. אבל האומנה, האל, הלא הוא למעלה מכל מושג, אך הוא לפי דבריך דווקא מושג, וניתן למשש אותו, למשש אותו, כן? אז זה מה שאתה אומר? זה אבסורד. זו האמונה שלכם? אתם מבינים שזה פה מהדהד, הדיון מובל פה לנקודה שהייתה קצת מאוד דומה למה שהכרנו שם בתחילת הספר, שם במפגש עם הנוצרי. כי באמת, זה הקלאסיקה הנוצרית. אני חושב שהזכרתי לכם אז את המשפט הזה של מאבות הכנסייה, אמרה מפורסמת שאומרת, אני מאמין כיוון שזה אבסורד. אם זה לא אבסורד, אז בכלל מה יש להאמין? זה הגיוני, אז זה לא שייך לאמונה. אבל כל האמונה היא נבחנת בזה שלמרות שזה לא הגיוני וזה אבסורדי, אז מכל מקום אני מאמין, ואם אני מצליח להאמין למרות האבסורד שבעניין, אז אני מאמין. זה הקו של הנוצרי, שאיך המלך הגיב לזה? טוב, אם טוב, הבנתי אותך, שלום ולא להתראות. אם בשבילך זה בסדר, אין שום דבר נגדך, תראה. רק אני לא בולע דברים כאלה. וכאן לכאורה זה שאלה שנשמעת תמימה, אבל מן הסתם מסתתר פה מתח ונפץ, שהיא עומדת להיות פה תשובה כן, טוב, הבנתי, תודה. אבל פה התגובה היא שונה. אמר חבר, חלילה להשם מן השקר ומה שהשכל מכחישו ושמו שקר. והראשון מעשרת הדיברות הוא הציווי באמנת האלוהות, והשני מן הדיברות הוא עזרה מלקבל אלוהה מבלדי השם מתעלה ומשתף עמו, ועזרה מן ההשוואה והמשנה והדימוי כללו של דבר מן ההגשמה. ואיך לא נרוממו מן ההגשמה, ואנחנו מרוממים ממנו רבים מברואיו. כנפש המדברת, אשר היא האדם באמת, כי הנה אשר ידבר עמנו ממשה וישכיל וינהיג, אינו לשונו ולא ליבו ולא מוחו, אלא אלה כלים למשה. ומשה נפש מדברת, מכרת, אינה גוף ואינה מוגבלת במקום, ולא יצר למקום, ואינה צרה משהושגו בצורות כל הנבראים. ולפיכך אנו מתארים אותה בתארים מלאכיים, רוחניים, וקל וחומר לבורא הכל. ועלינו לא לדחות את מה שנמסר מן המעמד ההוא, ונאמר שאין לנו יודעים איך נגשם העניין עד שנעשה דיבור ויקה באוזננו, ולא מה שהמציא לו יתעלם ממה שלא היה נמצא, ולא מה שהעביד לו מן הנמצאות, כי לא תיפלא ממנו יכולת, כמו שלומר שהוא יתעלה ברא שני הלוחות וכתב עליהם כתב חרוט, כמו שברא שמיים והכוכבים ברצונו בלבד, רצה השם יתעלה. ונתאבה הגשם בשיעור אשר רצה ובתכונה אשר רצה, ונחרט בו הכתב בעשרת הדיבות, כמו שנאמר שהוא בקע הים ועשאו לחומות עומדות מימין העם ומשמאלם, ומסילות מסודרות ורחבות וקרקע ישרה, הולכים מבלי מאמץ ומבלי עיכוב, ואותה בקיעה והבנייה וההתקנה מיוחסת אליו יתעלה, לא יצטרך בה לכלי ולאמצעים כמו שצריך במעשי הברואים, כי המים עמדו במצוותו ונצטיירו ברצונו. כך מצטייר האוויר המגיע אל אוזן הנביא בצורות המילים המורות העניינים אשר רוצה השם שישמעים הנביא והקהל. המרקוז הרי זה הסביר מספיק. אז כן, אז אמר חבר, חלילה לנו מאל שנאמין באבסורד, ומה שהשכל שולל ורואהו כנמנע ושקרי. אנחנו כבר פגשנו עמדה, את העמדה הזו. אתם זוכרים? בסימן סמך זין כבר זה נאמר. חלילה
לאל שתבוא התורה במה שדוחה מראה עיניים או מופת. מה פתאום? אם יש לך דבר שהוא מוכח, התורה גם לא תגיד נגדו. כל דבר פה ועוד חריף יותר. חלילה לנו מאל שנאמין באבסור. אצלנו זה לא תנאי באמונה שזה יהיה אבסור. זה תנאי באמונה שזה לא יהיה אבסור. כי אם זה אבסורד, אסור להאמין בדבר כזה. חלילה לנו מאל שנאמין באבסורד, ומה שהשכל שולל ורואה הוא כנמנע ושקרי. מה זה נמנע? בתרגום של רב יצחק, אז הוא לא הכניס את הנוסח הזה. אבל בתרגומים אחרים זה הביטוי, זה מושג פילוסופי קלאסי. נמנע זה דבר סותר את ההיגיון כטעונים העיגול המשולש, החלק גדול מן השלם, מחר יהיה אתמול. או סכום ריבוע הצלעות במשולש ישר זווית אינו שווה לריבוע היתר בגיאומטריה האוקלידית. וכדומה, כל אלה נקראים נמנעות. בספר העיקרים הוא פורס הרבה מהם. גם הרמב״ם מדבר על זה, כל הראשונים מתעסקים בזה. סוגיה קלאסית שנקראת האם יוחס האלוה על הנמנעות. וכן הוא הטיעון, האלוה הוא גשמי. זה אבסור, משום שכל גשם הוא סופי. ואם כן, זה טיעון שאין סוף הוא סוף. זה נמנע. ניסים אינם אבסור ואינם מן הנמנעות. הם אינם טבע, אך ההנחה שהמציאות היא רק טבעית, זו הנחה שאינה מתאמת לעובדות. ישנם התרחשויות וממדים בהוויה המנוגדים לטבע. עובדות שכאלה אינן בסתירה להיגיון ולשכל. הנה, נכנסתי פה בירה למטה, אתם רואים מהעיקרי, כי משהו דעת כוזב לא תכריח התורה להאמינו, אבל כל דבר שיצויר מציאותו אצל השכל, אף על פי שלא יצויר מציאותו אצל הטבע, ראוי ומחויב להאמינו. והם אומרים את אותו דבר, העיקרים ורבנו פה. שוב מופיע בזאת העיקרון היסודי שעלה בהתנהלותו של המלך מול הפילוסוף והדתיים בתחילת הספר. שם התברר שתחיית הפילוסוף וחוכמתו, חוכמתו היוונית, שאין לה פרי כי אם פרחים, בשם התביעה הנפשית להפיק רצון מהאלוה, בשם החלום לבטא זאת, במלוא שיעור הקומה האישיותי, מן הכוונה התאורה ועד המעשה הרצוי, אינה מובילה לגישה דתית, המשליחה את דעתה אחריה, ומוכנה להתיישב עם אבסורד וחוסר היגיון. כי מה שההיגיון מרחיק, אין נפש ישרה סובלת. התחייה את הפילוסוף הוא משום, היא משום שהוא מדכא את התביעה הנשמתית. אך תביעה זו עצמה דורשת את הסתירת ההיגיון. ואם קבלת האבסורד כאמת איננה יכולה להיחשב כאמונה בישראל, וקבלת איזה תוכן כאמת במקום שאין אפשרות להסביר אותו באופן שכלי ומובן, הינה לא יותר מאמונה גולמית שבישראל איננה ראויה, פתי יאמין לכל דבר, וערום יבין לאשורו. עוד פעם נקרא איתי. שוב מופיע בזאת העיקרון היסודי שעלה בהתנהלותו של המלך מול הפילוסוף והדתיים בתחילת הספר. שם התברר שתחיית הפילוסוף וחוכמתו היוונית, שאין לה פרי כי עם פרחים, בשם התביעה הנפשית להפיק רצון מהאלוה, בשם החלום, לבטא במלוא שיעור הקומה האישיותי, מן הכוונה, בשם החלום לבטא זאת, לבטא את הרצון, את הפקת הרצון מאת האלוה, במלוא שיעור הקומה האישיותי, כלומר, מן הכוונה התאורה ועד המעשה הרצוי, אז תחיית הפילוסוף, תחיית עמדה פילוסופית שנראית כשכלית, כל פנים נשמעת יפה,
אבל יודע אני כי נפשי זכה, והוגד הוגד לי בחלום, שיש מעשה רצוי, בניגוד למה שאתה אומר, הפילוסוף, כך הוא אומר לו כזכור. אז זה בגלל שישנה תביעה, שתביעה נפשית, פנימית, חלום חיים, שהפילוסופיה לא מספקת אותו. אבל זה לא הכוונה שכתוצאה מתחיית הצרות הנפשית, צרות האופק שהאוריינטציה הפילוסופית מציעה בפני האדם בתור מסלול לחייו, זה שהיא איננה מקובלת בגלל שהיא איננה מספיק עמוקה, איננה מספיק רחבה, איננה מספיק עונה על כל התביעות הנפשיות, זה לא הכוונה שכתוצאה מזה אז מוכנה הנפש הזאת של המלך, של הנפש של המלך כזכור זה הנשמה יהודית, זה לא הכוונה שהיא מוכנה להתיישב עם אבסורד וחוסר היגיון, כי מה שההיגיון מרחיק אין נפש ישרה סובלת. התחייה היא את הפילוסופי משום שהוא מדכא את התביעה הנשמתית. ואם תגיד, והתחייה את הדתיים, התחייה את הנוצרי, ובגלל שהוא לא הגיוני, כן, אפשר להגיד שזה כן, בגלל שהוא לא הגיוני. אבל הנקודה היא אותה הנקודה, אז מה אם הוא לא הגיוני? אז אם הוא לא הגיוני, אז זה לא מספק את התביעה הנפשית. זה בדיוק אותה סיבה שבגללה הוא דחה את הפילוסוף בעומק העניין. מהסיבה הזאת עצמה הוא דוחה גם את הדתיים. כי בשני המקרים זה פשוט לא מתאים לנפש. בסדר, זה לא מתאים הצד הזה, זה לא מתאים הצד הזה. הצד השווה בין כולם, שהתביעה פה זה לגלם את החלום, לגלם את המהוויה הנשמתית, את התביעה הפנימית, הטוטלית של החיים, של הנפש. כי מה שההיגיון מרחיק, אין נפש ישרה סובלת, ואם נפש סובלת דברים לא הגיוניים, טוב, זה לא הנפש שלנו. יש כאלה שחיים עם זה, אבל זה דווקא טוב להם. הם גם קוראים לזה אמונה. שיומרים, זה לא אנחנו. התחייה את הפילוסוף היא משום שהוא מדכא את התביעה הנשמתית. אך תביעה זו עצמה, תביעה נשמתית, דורשת את אי-סתירת ההיגיון. אמנם קבלת אבסורד כאמת איננה יכולה להיחשב אמונה כאמונה בישראל. יכול להרגיש את עצמך מאמין גדול, כי קיבלת אישור מטורטיליאנוס, אבי הכנסייה, אבל זה לא עושה אותך נכנס לקטגוריה של מאמין בישראל. זה לא אותו מושג. לא מה שהם קוראים אמונה, אנחנו קוראים אמונה. אם זה אבסורדי, אז סימן שזה לא אמונה. אם אתה אומר, אני מאמין בזה, יש פירוש אחר למילה אמונה ממה שאנחנו משתמשים. וקבלת איזה תוכן כאמת, במקום שאין אפשרות להסביר אותו באופן שכלי ומובן, אז איך נקרא דבר כזה בישראל, מה שבאמת הוא מצוי גם במצוי על בפיהם של הרבה מאוד מאוד יהודים, מקווה שלא על פיהם של גם כמה רבנים, אבל על כל פנים, הרבה פעמים אנשים מדברים, אני מאמין, תסביר לי, אתם מכירים? זו שאלה לא נימוסית, לתבוע ממישהו הסבר על מה שהוא מדבר, על שום דבר, בטח לא בענייני אמונה. מיד הוא מחליף צבעים ומתחיל לגמגם. אז מכל מקום, הרבה אנשים מאמינים כידוע. אז באמת, לא שאסור לקרוא לדבר כזה אמונה. זאת אומרת, יש דבר שאני, מה זה אמונה? אתה יכול להגדיר אמונה, אבל זה לגיטימי להשתמש במשמעות הזאת של המילה אמונה. אמונה, זאת אומרת, אני מקבל דבר כנכון, אני חושב שהדבר מסוים זו האמת. ויש מצבים שאני חושב שדברים מסוימים זו האמת, אבל אני לא יודע להסביר את זה. רק אני יודע, רבי שמעון בר יוחאי אמר בספר הזוהר הקדוש, כך וכך וכך. זה אמת או לא אמת? אולי זה אמת. איך אתה יודע? כי הוא אמר,
עכשיו תסביר מה ההיגיון. לא יודע. אבל אני עדיין בטוח שזה אמת. למה? כי הוא אמר. אז זה נקרא שאני מאמין. כן, המהר"ל קורא לאמונה כזו אמונה גולמית. זה גולם של אמונה. זה מותר להגיד שזה אמונה, זה בסדר, גם אצלנו זה נקרא אמונה, רק נמוכה, נמוכה. זה נקרא במקום שאתה מקבל איזה תוכן כאמת, אם אתה מקבל תוכן כאמת על אף שזה אבסורדי, אז אתה חמור, זה פשוט, או נוצרי. זה לא, לא מותר, לא מותר. אבל יש מצב שאני לא יודע להסביר, אני בטוח שזה לא אבסורדי. ואם זה נשמע אבסורדי, אז אני בטוח שאני לא הבנתי את זה טוב, וצריך להסביר גם בצורה שזה לא יהיה אבסורדי. אבל יש מצבים שאני מאמין בדברים שאני לא יודע להסביר אותם. וזה בסדר, כשבתנאי שאני לא חושב את עצמי למאמין גדול. אני אומר, אני מאמין גדול. למה? כי אני נורא מתרגש ממה שאני אומר. זה לא עושה אותך גדול, זה רק עושה אותך מתרגש ממה שאתה אומר. זה לא אינדיקציה לגדלות. על כל פנים, במקום שאין להסביר, אין אפשרות להסביר באופן שכלי ומובן, זה יכול להיקרא אמונה בישראל, אבל זה לא יותר מאשר אמונה גולמית, שבישראל איננה ראויה. זאת אומרת, זה לא מדרגה, אדם לא אמור להתפאר במצב הזה. גם כל אחד הוא כזה. אני חושב שגם רבי שמעון בר יוחאי בעצמו הוא כזה, לעומת כמה ידיעות שיש לו ממשה רבנו. אבל לא מצד זה אנחנו כל כך מתפעלים מרבי שמעון בר יוחאי, ממה שהוא לא מבין, אנחנו מתפעלים ממה שהוא כן מבין. כי להאמין בצורה כזאת, כי משה אמר אני מקבל, זה גם אני יודע לעשות. לא צריך להיות מדרגה משהו. פתי יאמין לכל דבר, וערום יבין לאשורו. זה לא כבוד גדול להאמין לכל דבר, אף פעם. אבל בסדר. זה לא נקרא, רק מפה ראיה שגם פירוש המילה, גם אמונת פתי זו אמונה. אבל ראיה ופתי מאמין גם לאבסורד, אז הוא... זה כבר לא. זאת אומרת, זה לא בסדר. הוא לא יגיד, אבל אני פתי, אז זה בסדר. לא בסדר שאתה פתי. הטקתי פה למטה קצת מקורות, שמאחר שהנושא הזה הרבה משובשים בו, הרבה. והרבה גם עושים אידיאליזציה מהשיבור של זה, אז לכן טוב ש... טוב לפרסם את המקורות האלה. המהר"ל, אז הוא כותב ככה, עונה אמן צריך את זה ההבנה והשכל. או אולי ההבנה והשכל, שהוא מאמין דבר זה. ודבר שהוא בלא הבנה, אין נקרא זה אמונה, רק האמונה היא בלב. ומה שאני מציע את הניסוח, זה אמונה גולמית. מה שהמהר"ל קורא, האמונה היא בלב, זאת אומרת, אין דבר זה נקרא אמונה, רק האמונה היא בלב. זאת אומרת, זה אמונה פוטנציאלית. יש לו פוטנציית אמונה, הוא לא באמת מאמין, כי הוא לא מבין. אם אתה לא מבין, אז איך אתה אומר אמן? אתה אומר אמן, סימן שהרעיון מקובל עליך, הבנת אותו, ואם אתה לא מבין, אז מה אתה אומר אמן? אמן, זאת אומרת, זה אמת, איך אתה יודע שזה אמת? אני מאמין שזה, איך אתה יודע? אתה לא יודע, אז לא נקרא שאתה יודע. אז לא יודע, זה לא נקרא אמונה. אבל זה אמונה, זה לא נקרא אמונה, אבל זה אמונה בלב. כלומר, אמונה גולמית. והרמב״ם כותב, מי שיחשוב באלוה וירבה לזוכרו בעזרת השם, אם ירצה השם, ברוך השם, ברוך השם, הרבה. הרבה, כל הזמן השם, השם, השם. מי שיחשוב באלוה, חושב הרבה על הקדוש ברוך הוא, והוא גם הרבה להזכיר אותו. שם שמיים מצוי בפיו. ככה כתוב. אבל הוא עושה את זה לא כמו שעל מי שכתוב, שמי שכתוב ששם שמיים מצוי בפיו זה כתוב על יוסף. אבל שם זה כנראה לא, המשך הדברים לא הולך עליו. לא להתבלבל מזה, מה שאני קצת, אתם מבינים את הטון הציני שלי, אז לא חלילה על יוסף. אבל הכוונה, מי שיחשוב באלוה וירבה לזוכרו מבלי חוכמה. אבל הוא נמשך אחר קצת דמיון לבד, או נמשך אחר אמונה שמסרה לו זולתו. מישהו אמר לו שזה כך.
אז אומר הרמב״ם, הוא בלתי זוכר האלוה באמת. זה לא שהוא לא אומר, שהוא לא אומר את המילה אלוה והקדוש ברוך הוא והשם ומרץ השם. זה לא שהוא לא אומר את המילים, אין ספק שהוא אומר את המילים, זה עובדה שהוא אומר את המילים. העניין הוא שהוא חושב שהוא זוכר את האלוה על ידי זה, אבל זה לא. כי אם כל מה שהוא אומר זה על בסיס מה שהוא מאמין, על בסיס מה שאמרו לו, אבל הוא לא מבין, אז זה לא נקרא שהוא זוכר את האלוה. כי הדבר אשר הוא בדמיונו ואשר יזכור בפיו, אינו נווה לנמצא כלל. כי אם אתה מדבר על אלוה ואתה לא מבין בדיוק על מה אתה מדבר, אבל אתה מרבה לדבר עליו, אתה חושב שזה נקרא יד שמיים ומעלות גדולות כמו יוסף הצדיק, אז זה לא מכובד בכלל מצב כזה שאתה מדבר על דברים שאתה לא מבין על מה אתה מדבר בכלל. מה שאתה חושב על אלוה זה לא ראוי לחשוב על שום דבר, במיוחד שאתה יעני. אתה אומר לי זמיה, אני אומר לך מה זה, אני לא יודע מה זה, אז למה אתה מדבר על זה? אז זה לא, זה סתם התנהגות לא ראויה. אבל כשאתה מדבר על דברים שאתה לא מבין על מה אתה מדבר, אז אתה מדבר על איזה דבר מדומה, שאתה מתרגש מאיזה דמיון שיש לך. אבל הוא דבר בדוי שבדע הוא דמיונו. כאשר תשיג האלוה ומעשיו, כפי מה שישכילהו השכל, אחר כך תתחיל להימסר אליו. דבר על האלוה אחרי שאתה מבין על מה אתה מדבר. ואחרי שאתה מבין על מה אתה מדבר, אז תימסר לזה. ותשתדל להתקרב לו, ותחזק הדיבוק אשר בינך ובינו. ומהו הדיבוק אשר בינך ובינו? השכל. מה הקשר של בינך ובין הקדוש ברוך הוא? זה השכל שלך. יש לך שכל, יש לך דבקות בהשם. יש לך פחות שכל, פחות. זה מה שכתוב, אמר משה רבנו, אתה הוראית לדעת כי השם וגומר. ואמר וידעת היום ושבותה אל לבביך וגומר. ואמר דעו כי השם הוא האלוהים. והנה בארנו פעמים רבות כי אהבה היא כפי השגה. אם אתה אומר הקדוש ברוך הוא, אני אוהב אותך, אוהב, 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 נורא, נורא. אבל שואלים אותך מה פירוש המילה קדוש ברוך הוא, אז אתה רק יודע להגיד אתה אוהב אותו. אז זה לא נקרא גם אהבה, כי אהבה היא כפי הידיעה. זה כמו שאני אגיד למישהו, רובן, אני אוהב אותך נורא נורא נורא, אבל אני לא רובן. אז זה לא נקרא ש... אבל... אז זה לא יכול להיות שאני אוהב אותו, אני אפילו, אני לא מזהה אותו נכון. אז מה זאת אומרת שאני אוהב אותו? אני לא אוהב אותו, אני אוהב איזה הזיה שיש לי שאני מדמה שזה הוא, אבל זה לא. הנה ביארנו פעמים רבות כי אהבה היא כפי ההשגה, ואמר אהבה תהיה, ואחר האהבה תהיה העבודה היא. גם אני אומר, אני עובד את השם, אני עובד את השם, אני עבד השם. כן, אבל דע את אלוהי אביך ועובדהו. אבל אם ביחס לדעת אתה במצב של הרובן החמוד שלנו, אז את מי אתה עובד? אתה עובד את מי שאתה אוהב, ואתה אוהב את מי שאתה אוהב בזיהוי שלו. אז אתה, בקיצור, אתה נמצא בסרט רע. כבר העירו ז"ל עליה ואמרו, זו עבודה שבלב. אז זאת במחר האהבה תהיה עבודה היא, אשר כבר העירו זה על עליה ואומרו זו עבודה שבלב. ולזה תמצא דוד עליו השלום, שציווה שלמה בנו והזהירו מאוד בשני העניינים האלה. רצוני לומר, להסתכל בהשגתו ולהשתדל בעבודתו אחר ההשגה. אמר, ואתה שלמה בני, דע את אלוהי אביך ועובדהו, ואם תדרשנו, ימצא לך. ועזרה לעולם היא על ההשגות השכליות. כל מה שתורה מדברת זה על מה שאתה מבין, ומה שאתה מבין בשכל שלך נכון. לא כמו שאני אומר, אני מבין, אחר כך הסתבר שאתה אפילו לא מבין שאתה לא מבין, וזה הגרוע בכל המצבים, כי אמר כבר החכם, יודע שאינו יודע, יודע, אינו יודע שאינו יודע, אין לך, אינו יודע יותר מזה.
אז מזהיר פה הרמב״ם ש הדיבוק שבינך ובינו זה השכל, והעזרה לעולם היא על ההשגות השכליות. ההתאמצות ביחס לדעת השם זה להבנה שכלית ולא על הדמיונות. ואם השכל שלך לא מגובש ולא מלוטש ולא ברור, אז לכל הפחות אל תהיה במצב של התרגשויות. כן, אתה יכול להתרגש הרבה ולהתפלל שיהיה לך שכל. זה אגב הדבר הראשון שכולנו עושים, אתם יודעים. קודם כל בתפילה אתה חונן לאדם בעת. כי אין שכל, אין מה להמשיך. אז, ולעולם המפתח לכל הדברים זה הבנה, השכלה מגובשת ומלוטשת. לעולם עזרה לעולם היא על ההשגות השכליות, לא על הדמיונות. כי המחשבה בדמיונות לא תיקרא דעה. זה לא יקרא דע את אלוהי אביך. אתה אומר, אני יודע אותו, אני אוהב אותו, אני רוקד לו, אני מחזיר בתשובה למענו. כי המחשבה בדמיונות לא תיקרא דעה, אומנם תיקרא העולה על רוחכם. מה שאמר הנביא, העולה על רוחכם, היו לא תהיה. ועוד העתקתי פה בספר שנקרא ליקוטי מוהר"ן. וכך כתוב שם, בעניין ההכנעה, טועים העולם הרבה, כי הלא כמה אנו מייגעים עצמנו בעבודות ובתפילה כדי לצאת במוחים דקטנות למוחים דגדלות. ואם כן, אי אפשר שתהיה הכנעה בפשיטות. כי אם כן הוא נכנס לקטנות, על כן בהכרח שיש בזה דעת. בכוונה הבאתי את המקור הזה לכל מיני בעלי מחשבות או הרהורים שיש שיטות חולקות, ומי כבר יכול לחלוק על מה שאמרנו? הוא זה שכתב את השורות האלה. אז מי שחושב שהוא חולק, אין לו דעת. כן. זה נראה במקומות אחרים. לא אחראי על מה שנראה, אני אחראי על מה שנכון. תדאג לי כך שכל מקום שתמצא, אתה מבין, סתם, כלל בכלל שנקוט בידינו, לא כדאי לחלוק על הרמב״ם. פשוט זה לא נכון, זה לא מעשה חכם לעשות. בטח לא בעניינים מוכנים. כי ודאי, תגיד, נו, אבל המהר"ל חולק, א', תשאיר את המהר"ל, תהיה כמו המהר"ל, תחלוק. אבל אם אתה לא מהר"ל, אל תחלוק. כי הרמב״ם, קיצור, זה כמו משה רבנו, משה עד משה, לא חולקים עליו. עכשיו, אם אתה רואה שחולקים, מן הסתם זה כמו שיעורים, מחלוקת חינוכית, מחלוקת פה, מחלוקת שם. אבל לא בעומק העניין, מוכרח להיות. זה צריכה להיות הגישה של הוראת אצבע, אני לא יודע. לא יודע, אבל בטח זה הכיוון שצריך למצוא. עכשיו, מוצאים דברים כאלה חריפים פה ברמה, שאף אחד לא יודע אותם, למה? כי זה כתוב במורים ברוכים. אבל לא ב-50 הפרקים שכל הנוער צריכים לקרוא אותם, איך שהגיעו לישיבה עד סוף זמן אלו, מה שאף אחד לא עושה את זה, אלא זה דווקא כתוב במורים ברוכים בחלק ג' ולקראת הסוף, אז אף אחד לא מכיר את זה. אז עוד הרשיתי, לפעמים לא מכירים, אבל מתנהגים נכון, אבל לא מכירים, מתנהגים לא נכון. אז בסוף זה כתוב. אז זה כתב אישום, מה שכתוב פה, למי שלא מתאים את עצמו לזה. וכל מקום שיהיה כתוב נגד זה, אז הקושייה היא למה כתוב נגד זה, איך? והגישה הבסיסית היא צריכה להיות, סתם נמצא דרך לתרץ. כן, טל. מהמקורות שהרב קרא, האם הכוונה שאומרים השכל מתכוונים לכלים האינטלקטואליים שדיברת על הלוגי, חברי? אם כן, שתי שאלות. אחד, יכול להיות שיש בן אדם שאין לו טיפה דירת שמיים, אבל הוא יודע המון ויכולות הלוגי ושכלו שהוא קרא, הוא למד, אני לא אגיד שהוא קרוב להשם, כי יש לו שכל. האמונה צריכה להתבטא ביום החיים שלו. או שהכוונה השכל, וצד שני, ואם...
ולכן לפעמים שהבנתי גם עכשיו, חזר בהסביר עכשיו, אלא פשוט סותר את הפילוסוף. יכול להיות שהטיעונים שלכם טיעונים לוגיים, אבל זה לא מה שמתאים לנפשי, נפשי אני מחפש בנו אחר. אבל זה שהמושג בשכל שם יותר קרוב, הוא לאו דווקא על הכלים רק האינטלקטואליים, אלא על כל עובר החיים של האדם. אני חושב ללטש קצת את מה שאתה אומר ואז יהיה טוב. בגדול האוריינטציה שלך היא בסדר. בוא נתחיל משלילה. ודאי ששכל זה לא רגש ודמיונות. זאת אומרת, במקום, בן אדם יגיד, לא שכל פילוסופי, שכל אמוני. מה זה שכל אמוני? זה יהיה סיפור כיסוי למה שנקרא דמיונות ורגשות. אז זה לא. זה ממש לא. אלא אני מסכים, כי צודק. אני אפילו מוכן לקבל את הניסוח של לא שכל פילוסופי. אם כי אני בעיקרון הייתי מדלג על זה ואומר, שכל פילוסופי גדול. כי לא בגלל שאתה פילוסוף בכלל, כשלמדנו את הפילוסוף, אז בינינו הוא היה סתם טיפש. זאת אומרת, בהרצאת דברינו אנחנו הראינו שאפילו מבחינה לוגית הוא לא עומד בקריטריונים לוגיים פשוטים, הוא סותר את עצמו תוך כדי משפט, והוא כולו שטויות. וזה שהחבר לא נכנס לכיוון הזה, ולא, המלך לא נכנס לכיוון הזה, ולא מתווכח איתו בכלל, הוא אומר, אתה יודע מה מאוד יפה מה שאמרת, אבל כי נכון, כי הוא בלא כניסה לרזולוציה גבוהה על כל משפט שהוא אומר ונבדוק את המטען השכלי שלו, אלא מבחינה מהותית, וכן נכון מה שאתה אומר, מבחינה מהותית שכלית, השכל הגדול אומר שזה טיפשות, לא לשים לב לכל תביעות הנפש בכל ערכיה, לשים לב רק לאחד ממדי החיים, אחד ממדי הרוח, או אחד ממדי הנפש, ולהזניח את הכל, מה פתאום? זה בעצמו גם אבסורד, אפילו לוגי, כי האלוהים הוא מינימום הכל, לא? יכול להיות משהו שהוא מחוץ לאלוהים? אם משהו מחוץ לאלוהים, אז זה לא אלוהים. אז אין משהו מחוץ לאלוהים, אז מה פתאום שמשהו מכוחות הנפש שלי יהיה מחוץ לאלוהים? אבל אתה פילוסוף, אתה מסביר לי שלמשל המעשה הוא מחוץ לאלוהים. אז מי טיפש פה? אתה, הפילוסוף. אז זה טעות לוגית. איזה לוגי? זה לא לוגיקה פילוסופית פשוטה, אבל זה לוגיקה... מה, אני לא מדבר בהיגיון פה מה שאמרתי? בהיגיון. זה נקרא שכל. ושכל רציני ועמוק, אתה יכול לקרוא לו, או שתחשוב פילוסופית נכון, ולא אכפת לי גם לקבל מניסוח, כן, לא שכל פילוסופי, רק שכל גדול, שכל אמוני. אבל שלא יסתתר מאחורי הניסוח היפה הזה, השכל האמוני, הטיפשות הדתית המקובלת של רגשות, אינטואיציות, שהכל בדמדומים מושגיים וקר פורה לתרבית הזייתית, דמיונית לכל הכיוונים וריקודים והתלהבויות. זה מספיק, אם אני מתרגש מזה, סימן שזה זה. זה לא. אז כן, נסח את זה איך שאתה רוצה, אבל זה צריך להיות שכל, במקום, אפשר גם להגיד בצורה כזאת, בסדר, זה שכל לא פילוסופי, אבל לא יכול להיות שהפילוסופיה תסתור את זה. או לא יכול להיות, אבל היא אומר לך פילוסופיה זה דבר, אתה לא מבין מה הוא אומר, מרוב שהוא יותר פיקח ממך, הוא אומר, טוב, אני בכל זאת מאמין. אז אתה לא מאמין, אתה אפילו לא מספיק. פיקח בשביל להתמודד עם הלא פיקח הזה שקוראים לו הפילוסוף. אז אל תתחפר מאחורי העמדה המסכנה הזאת שעוד חושב את עצמך לגדול. לא גדול, אתה טיפש. פילוסוף. הביך אותך. כי הבעל השכל של בעל השכל האמוני, פה גם בהמשך הספר זה יגיד, בעלי האמונה התמימה, באמת רבנו אומר, שהמאמין, החכם, התמים, כנביאים, כך יהיה פה במאמר חמישי. אז הוא באמת, יש דברים, הוא לא יודע להסביר יפה, כמו שהפילוסוף יודע להסביר. אבל הוא גם יגיד שם, שכאשר הוא ישמע כל מיני טענות של פילוסופים, מיד הוא עומד על מקום הטעות שבהם.
זה לא הכוונה, הוא כמו המלך, אתם מבינים? אז בסדר, הוא לא נכנס איתו לביקוח עם אף אחד, אבל הערה קטנה וגמר עליו. אדוני, יש לי חלום. בעלי חלום, תעזוב אותי, אני מתעסק פה עם אנשים רציונליים. הוא אומר לו, אתה דפוק ואתה לא רציונלי, כי כל האנושות היא כמוני, ומי שלא נורמלי פה, זה אתה, זה לא אני. זה טיעון חזק ושכלי, קצר וסגר את העניין. ומיד עמד על מקום הטעות שלי, בסדר, רעיונות, זה יפה, לא חשבתי לי. אבל ברור שזה טעות. זה לא כמו העמדה הזאת שלי, אני לא יודע מה לענות לך, אבל אני בכל זאת עונה. אני בכל זאת מאמין, כמו הדתיים שלנו. כן. משמעות המילה אמונה שרבי יהודה הלוי מחנך אותנו אליה היא הקשר המלא להשם. כבר אמרנו את זה פעמים רבות בשיעורים שלנו כזכור, שיש המון משמעויות למילה אמונה, ופה בספר אז המילה אמונה משמשת בהרבה משמעויות. אינה דומה המילה אמונה בפי המלך ששואל את הפילוסוף, תספר לי על אמונתך, למה ש... שהחבר שומע את אותה שאלה ועונה לו שאני מאמין בלא אברהם יצחק וישראל שאתה מצחק, הוא לא מבין את המילה אמונה כמו שהמלך מבין את המילה אמונה. כי המלך שם מבין את המילה אמונה, מה אתה חושב כנכון בהשקפת עולמך. אבל פה הולך ומסתבר פה שמי הוא המאמין, מי שהגיע אליו, שרה עליו הדבר, העניין האלוהי, והוא מקיים בלב שלם את מצוות האלוהי, הוא המאמין, נכון? אז זו הגדרה אחרת. זה לא עניין למה אני חושב כנכון, אלא הגדרה של החבר למושג אמונה זה הקשר לאלוהים. אבל הקשר לאלוהים, יש רק דרך אחת לקשר אלוהים. הוויית החיים של כנסת ישראל זה הקשר לאלוהים. זהו. אז זה פירוש אחר. וזה לא הפירוש של שלמה המלך. כשהוא אומר פתי ימין לכל דבר, אז זה פירוש אחר למילה אמונה. שלא לדבר שלא פירוש למילה אמונה אצל הנוצרים. כמעט זה מנועי אצל הנוצרים. כל דבר שאני מקבל אותו למרות שהשכל סותר אותו. אז זה פירושים שונים מאוד למילה אמונה, וכולם משתמשים באותה מילה, וטוב שנשים לב לעניין הזה. על כל פנים, משמעות המושג אמונה בגדולתה שיקרא אמונת ישראל ותורה תלויים בה, שזה ספר קודש הקודשים הזה, שפה אנחנו נמצאים בתוך ההיכל הזה עכשיו עמוק, אז פירוש המילה אמונה הזאת של יקרא אמונת ישראל, זה הקשר המלא להשם. והקשר המלא להשם זה הוויית החיים המלאה בתוך המציאות האלוקית. קשר זה תובע למימושו לכל הפחות את הקשר לכל. מישהו מאמין, אז הוא קשור לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא, המילה הכי מינימליסטית שאתה יכול להגיד ביחס לקדוש ברוך הוא, זה את המילה שהכל. זה הצד הכי חיצוני של המציאות האלוקית. הכל, הכללות המוחלטת. אז במסגרת זאת, לא יכול להיות שיש לך קשר לקדוש ברוך הוא בלי שכל. אז אתה לא קשור לכל, נכון פה, אתה לא קשור לשכל. שכל זה ודאי חלק מהמציאות. והקדוש ברוך הוא מקור המציאות, מקור ההוויה של המציאות. אז קשר זה תובע למימושו לכל הפחות את הקשר לכל. כי העניין האלוהי הוא נשמת כללות המציאות. זו הגדרת המושג העניין האלוהי. יומרה לקשר עם הקדוש ברוך הוא בלא שכל, מוותרת על אחד מהממדים היותר חשובים במציאות. הממד של השכל. והפיקחות הזאת המצויה בפי הדתיים לרוב, אבל אמונה זה לא שכל. הם מלאי יראת שמיים מתי שאומרים את המשפט הזה. אבל זה קשקוש. כי כמו שאנחנו אומרים, אל תדמה שאתה יכול להיות קשור לקדוש ברוך הוא. יכול להיות שאמונה זה לא שכל. זה כמו שאומרים, לראות זה לא ירוק. אבל אם אתה לא רואה ירוק, אז אתה... יש לך חיסרון בראייה שלך, אז יכול להיות שאמונה זה לא שכל, אבל אם חסר לך שכל,
אז זה לא ממש אמונה. כל פנים, האמונה שלך משהו דפוק בה. זה ויתור על אחד מהממדים יותר חשובים במציאות, זה לא... יש אנשים לא רואים ירוק וזה בסדר, הם רואים. אבל הם לא יהיו טייסים, אבל בסדר. לא להרגיש שמשהו לא בסדר אצלם בחיים, אבל כשאתה מאמין בלי שכל, זה יחס שלך להקדוש ברוך הוא בלי שכל, זה משהו מאוד מרכזי. זה לא ירוק בצבעים, בראייה. זה מה, בלי שכל מה אתה שווה בחיים. אז יומרה לקשר עם הקדוש ברוך הוא בלא שכל מוותרת על אחד מהממדים היותר חשובים במציאות, הממד של השכל. ממילא אין לה קשר מלא לא למציאות ולא למקום ההוויה הכללית של המציאות. וזהו חלילה לנו מאל. זה מה שאומר לנו פה רבנו, חס וחלילה, מה? אתה אומר שאנחנו מקימים? ונשים אתכם, בסדר, וככה אצלכם, זה המציאות אצלכם. מה פתאום? אז תחליל, זה פשוט אלבון, מה שנקרא אלבון לאמונה ואלבון לאינטליגנציה. ואם זה אלבון לאינטליגנציה, זה אלבון לאמונה. אמנם נוהגים לומר שספר הכוזרי הוא הפילוסופיה של שלילת הפילוסופיה. והרב אמנם מתאר את רבי יהודה הלוי כראש גדולי חכמי הרגש. אבל אין לתלות, כי רגש זה שהרב מעתיר בו את רבנו, ראש חכמי הרגש. הרגש הזה, שגם הרב מאוד מעריץ מאוד את הרגש הזה. זה הרגש, זה אותו רגש שאומר עליו הרב במקום אחר שם באיגרות, שהוא יותר שכלי מאותו החיזיון הפסיכי שאנו קוראים לו שכל. זה לא רגש של רגשנות, אלא זה כמו רגש החיים. זה כמו שם, דיברתי עכשיו עם טל לפני כמה דקות על השכל של המלך שהוא דוחה בו את הפילוסוף. השכל הזה זה רגש. השכל הזה אומר, יש לי חלום, אז זאת אומרת, יש לי חלום. כל תביעת חיי תובעת שלמות טוטלית בכל ערכיהם, ולא רק בסלייס מהם, בחתיכה מהם, אלא בכללות שלי. אני תובע לגלם את היחס לאלוקים באופן טוטלי עד המעשה הרצוי. זה שכל, אפשר להגיד, הרגש תובע את זה, אבל הרגש הזה זה סופר שכל. זה מה שהרב שם באותה איגרת, אז הוא אומר, בכלל למה אנחנו כל כך נעלבים מתי שאומרים לנו שאנחנו טיפשים ולא מפעילים את השכל? כי הרגש שלנו תובע מאיתנו להיות חכמים ולא טיפשים, כי זה התביעה יותר יסודית של הרגש. זה הרגש עליו מדובר פה, שהוא באמת בעומק העניין, התביעה שלנו לשכל זה תביעה רגשית. אבל הרגש הזה זה, במקומות אחרים הרב קורא לזה רגש הרגשות, או דעת הדעות, או שכל השכלים, או אמונה. על כל פנים, ודאי שזה לא רגש של אמוציה רגילה, של רגשנות. ובכל מקרה, אין להעלות על הדעת שהרגש זה סותר את השכל. כשמתאר רבנו במאמר שלישי את מידותיו והנהגותיו של החסיד, שכל אדם ישראל אמור לצעוד במסלולו, הוא אומר שמבין הבקשות של תפילת 18 יש להזכיר ראשונה את הבקשה על השכל והדעת, כי בהם יגיע האדם להתקרב אל אלוהיו. אז הוא אומר שזה מה שהחסיד עושה, אבל כולנו עושים את זה, אני מקווה. בפנים שלוש פעמים ביום, זה הדבר הראשון שאנחנו מבקשים מהשם, כמו שאמרנו. אם כן, ויתור על השכל הוא ויתור על קרבת אלוקים. נשיאת שם אלוהים על שפתיים בלי שכל היא נשיאת שמו לשווא. זה חלק מהבעיה, הרמב״ם גם הוא, זה דווקא משפט שהוא נורא מפורסם, והוא כן נמצא שם בפרקים הראשונים של המורה נבוכים. כי האמונה אינה זו הנאמרת בפה, אלא זו המצטיירת בנפש, כאשר יאמין כאשר הוא. אז זה שאתה אומר את המילים הנכונות, ואתה מתרגש מהמילים הנכונות,
זה לא עושה את זה אמונה. כי האמונה אינה זאת הנאמרת בפה. יש אדם ולא אומר שום מילה, והוא מאמין. יש אדם ואומר מילים הפוכות ממה שאומרת האמונה, והוא מאמין גם כן. יש אדם אומר את כל המילים הנכונות שצריך להגיד, ואני מאמין, אני מאמין, אני מאמין, בשם רחם. זה מה שנקרא, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. וזה שמסביבך אומרים, עומדים הרבה אנשים מנעניים בראש והם מתפעלים, זה לא עושה את זה לאמת. זה לא הקריטריון. זה, האם זה מתאים אל דעתה של תורה? מה התורה חושבת על מה שאתה חושב? זה לא דעת הציבור הרחב. זה לא, זה לדעתה של תורה. הפירוב זה ההפך מזה. יש מצב של נשיאת שם אלוהים על שפתיים בלי שכל, והיא נשיאת שמו לשווא. זה איסור. אור החיים הקדוש, זה אומר שמי שמראה את עצמו צדיק יותר ממשהו, הוא עובר על לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. מה שאנחנו רואים פה זה קרוב. וכשאתה, לכאורה אתה לא עושה את עצמך צדיק יותר ממה שאתה, אבל אתה עושה את עצמך מאמין יותר ממה שאתה. אתה חושב את עצמך למאמין יותר ממה שאתה. אתה מייחס משמעות למילים שלך כאילו יש להם משקל כשאין להם. בין שאתה עושה את זה בזדון, בין שאתה עושה את זה בשגגה, איך אומרים, אידיעת החוק איננה פותרת. כי זה לא, אם אמת זה אמת, ואם זה לא אמת יש לך בעיה. ואם אתה לא יודע שיש לך בעיה, אז יש לך עוד בעיה. גם כאשר יש ביראת שמיים, אז לפעמים, כמו כל המצבים הטובים של החיים, זה תמיד תערובת. תמיד תערובת. כל החיים. זה שם באמת נמצא המציאות הקשה של החיים שלנו. כי אם כל החיים היו כן לשחור, כן לשחור לבן וכל היה פשוט, כולנו כבר היינו בגן עדן. אבל אנחנו פה, והמציאות מורכבת, כי כל אחד, תסלחו לי שאני, מפיית הזמן, לא השעון, אלא הזמן. אז אני קצת נכנס לדרשה ברוח הימים האלה. אבל כשנגשים לתשובה לקראת הימים הנוראים, אז יש בעיקר בחוגים ישיבתיים, אז מחלקים פירושים, להשמנו, בגדנו, בריחות, וזה שאדם ידע איך, מה, להתפלל כמו שצריך, להתוודות כמו שצריך שם ביום כיפור. ואם כבר, והצדיקים כבר מקדימים סרטים התשובה, וצדיקי הצדיקים כבר מאלו. אז יש שם הרבה מאוד הסברות, ואני כבר שנים רבות, מאז שהייתי פחות או יותר בגילכם, כבר התחלתי לחשוב את הרעיון הזה. מעולם לא מצאתי פרשן שיגיד על היי, הגשמנו. זה מסתבר, אף אחד לא חוטא בהגשמה ולא צריך לחזור על זה. יש לי הצעה להכניס את זה. כי אני הצעה לחזור בתשובה על השיטות וההבנות של מה זה לחזור בתשובה. צריך לחזור על זה בתשובה. צריך לתקן את השכל, צריך לחזור על זה בתשובה. וזו תשובה מאוד חשובה. באורות התשובה זה כן כתוב. ואדם בה כתוב שהתשובה השכלית היא העליונה, ויש תשובה תחתונה והיא תיקון המידות והמעשים. אף אחד לא מעלה על דעתו שמכיוון שמגיע אלו, אז צריך לחזור בתשובה אמונית. לסדר את השכל, זו תשובה הכי חשובה. אבל כולם חושבים, מה עשיתי, מה דיברתי, מה התרגשתי, מה הטובים כבר יודעים שצריך לתקן את המידות. אבל כל זה, תיקון המעשים ותיקון המידות, זה בלשון אורות התשובה נקרא תשובת תתעה. אתם לא מבינים ממני שזה לא חשוב. חשוב מאוד. מכל מקום זה נקרא תשובת תתעה. ותשובה שלי מה היא תשובת תתעה עם תשובה עליונה. אבל הרב אומר שמי שלא יכול לעשות תשובה אחת, שלא ימנע מתשובה אחרת, אתה לא מסוגל לעשות תשובה הילאה, תעשה תשובת התאה. לא מסוגל לעשות תשובת התאה, תעשה תשובה הילאה. ובעזרת השם תעשה תשובה שלמה. מכל מקום, באתי לעורר את הלבבות, תסלחו לי, סגנון שאני אתן פה מוסר, אבל זה מנצל את ההזדמנות ואת הזמן מה שאמרתי. אז שצריך לעורר לחזרה בתשובה, גדולה, אמיתית, עליונה, שכלית, תקן את השכל. וזה תשובה, זה נקרא תשובה, וזה לא פריבילגיה. זה דברים מאוד מאוד חשובים, מאוד מאוד חשובים. לא עכשיו במקום, אבל הייתי מקריא לכם כמה דברים מפחידים נוספים שכותב הרמב״ם, את זה דווקא הוא כן כותב בחלק
חלק א' בפרק למד וב, אני חושב. לא למד זין, אני חושב למד וב, אולי למד אי. מציע למד וב. העיקר, תקראו את שלושתם. ועל כל פנים, כדי שתיבעלו ממה זה מי שחושב ש... מה אומר הרמב״ם על מי שהוא מקשים? ומי שחושב שיקרא שם הרמב״ם, יקרא בן אדם שם, ואיך שהרמב״ם מגדיר, מביא דוגמאות למה זה הגשמה. וישים לב היטב למה שכתוב שם, כי גם כמו כל דבר, אז גם את זה אפשר לחפף. אז ישימו לב היטב למה שכתוב שם, אני חושב שיש מקום חרדות מסוימות שיתעורו בלבבות, ואם מתעוררות חרדות, אז זה סימן לכל פחות, אז זה טוב, זה מה שנקרא. אז עד שאתה מודאג, אז תגיד, וואו, מה שמחריד, שלפני כן לא הייתי מודאג. עכשיו שאתה מודאג, זה מה שנקרא, אז אני יודע שאני חולה. אם אני יודע שאני חולה, זה תנאי מוחלט לבריאות. אז כן, אם כן, ויתור על השכל וויתור על קרבת אלוקים, נשיאת שם אלוקים על שפתיים בלי שכל, היא נשיאת שמו לשווא. גם כאשר יש ביראת שמיים, יש מצב שיש אינטואיציה של אמונה, כמו שהזכרתי לכם בהתחלה, מה שהמהר"ל קורא לזה אמונה, אבל היא בלב. זה לא לא אמונה, אבל זה לא כבוד גדול באמונה הזאת. זה בטח לא מה שנקרא אמונה גדולה. אז יכול להיות שיש לו יראת שמיים, אבל זו אינה יראת השם טהורה, ולא כל יראת שמיים היא רצויה, כי כאשר יראת השם טהורה, אז היא עומדת לעד, אבל אם היא לא טהורה, לא ראוי שתעמוד לעד, אז היא בעייתית. אם היא לא יראת השם טהורה, יראת השם טהורה, הרב מגדיר במילון הראייה, יראת השם טהורה, כלומר, המובנת לאמיתתה. זה נקרא יראת השם טהורה. אם אתה מבין את יראת השם, נכון. לא רק שאתה אומר, אני מבין, אלא אתה גם מבין, נכון. פעמיים, יש פה שני מבחנים. א', אם אתה חושב שאתה מבין, יש הרבה אנשים שלא חושבים שמבינים. ויש כאלה שחושבים שמבינים, זה עדיין לא בטוח שמבינים נכון. הבעיה, ועברת את כל המבחנים, אז טוב, אז יראת השם כזו ראויה לעמוד, בעיה ולא. אז זה לא ראוי לעמוד וזה גם לא יעמוד. זו רק שאלה של זמן, עד ששן הזמן תאכל את היראה הזאת. אז היא בעייתית. במקום שיראת השם היא אינה טהורה, היא בעייתית. וחסר בקשר האמת לאלוקי ישראל ותורתו. והממדים הדקלרטיביים, ההצהרתיים, הכרזת נאמנות והתרגשות גדולה, זה... ניסוח המדויק, זה לא מספיק. לא נגיד זה לא טוב, אבל זה לא מספיק. ומי שמתכוון להסתפק בזה, זה רע. עד כאן, בקצת הרחבת דברים לגבי הרפלקס המותנה, שהתגובה האינסטינקטיבית שתוקפת את, את, את החבר, את רבנו, להתחה בפניו, אז אתם מגשימים, זאת אומרת, האמונה שלכם היא הגשמה, אז קודם כל הוא חלילה, זה אלבון, הוא פשוט קופץ, חלילה לאל, מי נאמין בנמנע או מה שהשכל דוחה ורואה כנמנע, אז זה היה הרפלקס, התגובה האינסטינקטיבית הראשונה, חס וחלילה, זה מעליב נורא. אומנם המשך התגובה, זה סיבה אחרת, זה לא מצד שחס וחלילה שהאמונה תסתר על ידי השכל, אלא יש מומנט אחר שבגללו אסור להאמין בהגשמה, כי כתוב בתורה, זה הדבר השני. לא אומר כתוב בתורה שאסור להגשים, זה דבר שני. יש משהו שקודם למה שכתוב בתורה, אפילו אם זה כתוב בעשרת הדיברות. מה שקודם למה שכתוב בתורה וקודם למה שכתוב בעשרת הדיברות, מה זה? השכל, כי זה מה שנקרא סברה, למה לקרא? אם תגיד, אבל השכל זה לא כל כך, אבל תורה זה דאורייתא, אבל השכל זה ספיקו, זה לכולה. אתה טועה, כי אם כך אתה לא יכול להגיד סברה למה לקרא,
למה לקרוא? כדי שזה יהיה דאורייתא, ובספיקות, תדע שזה חומרה. אז יוצא, שאם זה סברה, אז זה דאורייתא גמור, ובספיקות זה לחומרה. ולא מוסיף כלום שזה כתוב. ועד רבה, אם זה שכל, אז לא צריך להיות כתוב, זה עוד יותר ברור ממה שכתוב. טוב, תדעו לכם ששיטת הרמב״ם, מאחר שפה חגגנו הרבה היום בשיטת הרמב״ם, שיטת הרמב״ם, אני סתם זורק את הדברים קצת כפרובוקציה, לא בשביל שחרר תבקשו ממני להסביר לכם את העניין, אבל הביטוי המפורסם של אנוכי ולא יהיה לך מפי הגבורה שמענו, מסביר את זה הרמב״ם, מה זה מפי הגבורה? השכל מחייבת. ומה שהשכל מחייבת זה אנוכי ולא יהיה לך, וזה נקרא מפי הגבורה שמענו. תדעו שמה שהשכל, אז יש דברים שאתה לומד ממה שכתוב בתורה, אבל יש דברים ששמעת מפי הגבורה. השכל. טוב, עד כאן.